דיברנו על איך עושים אינטגרל של חזקה טבעית. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על איך עושים אינטגרל של חזקה ממשית כלשהי, x בחזקת a, כש a הוא לאו דווקא מספר טבעי. אז בואו נראה, אנחנו נצטרך קצת להיזכר בנגזרות. אז מה שכבר ראינו בסרטון הקודם זה שהאינטגרל של x ב-N לכל n טבעי זה פשוט x ב-n ועוד 1 חלקי n ועוד 1 פלוס קבוע. את זה אנחנו כבר יודעים. זה נבע מהנוסחה של נגזרת של x ב-n, שהייתה n פעמים x ב-n פחות 1. אבל הנוסחה הזאת נכונה ל-n'ים שהם לא בהכרח טבעיים, וכשהם לא בהכרח טבעיים, מקובל לא לרשום אותם על ידי האות n. במילים אחרות, הנוסחה הזאת נכונה גם ל-a ממשי כלשהו. x ב-a' זה a פעמים x בחזקת a פחות 1. זה אנחנו יודעים מנגזרות. יודעים, אבל אני מזכיר לכם. בואו ניזכר כדי שנהיה סגורים ובטוחים בעצמנו. למשל, מה הנגזרת של x בחזקת חצי? זה חצי x בחזקת חצי פחות אחד, כלומר x בחזקת מינוס חצי. זה אולי קצת מבלבל לראות את זה ככה, אולי לא ככה הייתם כותבים את זה, אבל זה משהו שאנחנו מכירים היטב. מה זה x בחזקת חצי? x בחזקת חצי זה פשוט שורש x. ומה הנגזרת של שורש x? הנגזרת של שורש x זה 1 חלקי פעמיים שורש x, וזה בדיוק זה. החצי זה 1 חלקי פעמיים, ו-x בחזקת מינוס חצי, זה 1 חלקי x בחצי, זה בדיוק 1 חלקי שורש x. עוד דוגמה, עוד למשל אחד, מה הנגזרת של x בחזקת מינוס 2? x בחזקת מינוס 2 נגזרת, אני מסתכל על זה, זה מינוס 2 x בחזקת מינוס 3. או בכתיבה יותר מוכרת, מה זה x בחזקת מינוס 2? זה 1 חלקי x בריבוע. מה הנגזרת של 1 חלקי x בריבוע? זה מינוס 2 חלקי x בשלישית. את זה אפשר לעשות גם למשל על ידי נגזרת של מנה. ומה זה מינוס 2 חלקי x בשלישית? זה בדיוק מינוס 2 כפול x בחזקת מינוס 3. אז כל זה זה תזכורת מנגזרות, אין פה שום נחש. בואו נחזור לנחשים, אנחנו מדברים על אינטגרלים. אז הנוסחה הזאת, נגזרת של x ב a תקפה לכל A ממשי. ממנה נובע, בדיוק כמו שהנוסחה הזאת לאינטגרל של X ב-N נבעה מהנוסחה לנגזרת של X ב-N, אותה נוסחה לאינטגרל עבור X בחזקת A, A ממשי. כלומר, האינטגרל של X ב-A, DX, שווה ל-X בחזקת A ועוד 1, כמו X בחזקת N ועוד 1, X בחזקת A ועוד 1, עם התיקון אחד חלקי A ועוד אחד. פלוסי. תמיד פלוסי. זה נכון לכל A ממשי. אוקיי, האם אנחנו שמחים וטובי לב ומוכנים להמשיך הלאה? לא. צריך להיות טיפה מוטרדים. משהו פה מריח לא טוב. מי רואה? יש פה חלוקה ב-a ועוד אחד. ו-a עכשיו הוא לא מספר טבעי, a עכשיו הוא ממשי כלשהו. מה קורה אם a שווה למינוס אחד? אני מחלק ב-0, לא טוב. הנוסחה הזאת נכונה לכל a ממשי, בתנאי שהוא לא שווה למינוס אחד. אם a שווה למינוס אחד, נטפל בנפרד. אז בואו נסכם, מסגרת חדשה, הנוסחה הזאת, אינטגרל של x ב-a, חזקה ממשית של x, שווה ל-x ב-a ועוד 1, חלקי a ועוד 1, פלוס קבוע, זה נכון לכל a ממשי ששונה ממינוס 1. בואו נעשה איזה דוגמה או שתיים אז למשל, מה האינטגרל של 1 חלקי x בשלישית? כש-x שונה מ-0, אז רק בתחום ש-x איננו 0, אני אשכתב את זה ואכתוב אותו x במינוס 3. עכשיו זה x בחזקת איזשהו a ממשי, מינוס 3 זה מספר ממשי. מה אומרת הנוסחה, או מה אומרת התובנה הדואלית של נגזרות? אני צריך להוסיף אחד לחזקה, ורק לזכור לחלק בזה. אז x במינוס 2 חלקי מינוס 2. את זה קודם כל להוסיף c, לפני שאני שוכח, ואת זה אפשר לכתוב מחדש, לא על ידי חזקה שלילית, אלא אפשר לכתוב את זה מינוס אחד חלקי שני איקס בריבוע, פלוסי. עוד דוגמה, עוד דוגמה. אינטגרל של שורש איקס, הפעם התחום הגדרה שלי הוא רק איקסים חיוביים, אחרת זה לא מוגדר, אז איקס גדול מאפס, אני מכניס אותו לשורש, מה האינטגרל? אז תזכרו, אני לא רוצה לגזור, אני רוצה למצוא פונקציה קדומה, של מי הוא נגזרת. אז את שורש x אני כותב כ-x בחזקת חצי, זה אותו דבר, עכשיו זה x בחזקת a כש-a ממשי, אני צריך להוסיף אחד לחזקה ולחלק, אז x בחזקת שלושה חצאים חלקי שלושה חצאים, פלוס קבוע. ושוב אני יכול... לשכתב את זה ולכתוב את זה בדרך שאולי קצת יותר רגילים ונעים לראות אותה, למרות שלא חייבים, זו תשובה נכונה לגמרי, אפשר לכתוב את זה שני שליש במקום אחד חלקי שלושה חצאים, ו-X בחזקת שלושה חצאים זה שורש של X בשלישית. פלוסי, אף פעם לא לשכוח את פלוסי. אז אלה היו שתי דוגמאות לאינטגרל של X בחזקה. ממשית לכל חזקה ממשית למעט מינוס אחד. אז עכשיו אנחנו יודעים לטפל במקרה הרבה יותר כללי, x בחזקת a כש a ממשי כלשהו למעט מינוס אחד. מה קורה אם a שווה למינוס אחד? בסרטון הבא.